צריך להרים את האופניים צריך, תראה. היא לא נוסע אף. האופניים מעדיפות לאחל לי כי אנחנו רוצים לרכב. יואו, לא מסתובב לי הגלגל. גלגל לא מסתובב, איך נעל את הדבר הזה לאוטו? לא, הנה, גם שלי לא, תראה את האחורית, תקוע. תראה את האחורית, תקוע. תקוע. איזה גלגל מאפן, תקוע. היום הוא משתחרר אי פעם כבר. תראה אותה פה חזק. איציק, העיקר לא ללכתי בו. תראה את הנעליים שלך. טוב שיש לי 400 שקל. זה מוצרים חדשים. רצינו לרכב. אומייגאד. אני בוכה כבר. אומייגאד. איציק. מה? אני לא יכול ללכת. איך חשבתי לרכב? אני לא יכול ללכת. איציק. הרסנו את הסינגל. הרסנו אותו. מה עשינו? יבוא פה מישהו מקצועי כשיתייבש. לא, אבל הכי חשוב, שמתי את השרוולים ברגל. עוד חם לך. ומה זה עזר? יואו, זה הולך ליוטיוב, יאללה. יבוא לפה מישהו מקצועי, אחי. מי זה הסתומים שהלכו עד לשם וחזרו? מה הם חזרו? מישהו מקצועי לא יבוא לפה. לא, כשיתייבש. האופניים לא זזות, שנייה, איך שנייה. אני מתקדם? איציק, שנייה. שנייה. הם יצוסו, תראה מה קרה. הכי חשוב, איזוסטר. אני אכלתי חטיף. אכלתי חטיף. אכלת אותה. אתה לא תאכל חמין היום. לא, אתה יודע למה. וואו, אין לי קפוא. כוח להזיז את זה. קפוא. אוי, לא יכול. יאללה, גשם, וואו, הוא התחיל גשם. אבל זה לא זז. תרים אותם, מה אתה מנסה לנסוע? תרים את האופניים. תרים, הנה. אתה יודע כמה זה שוקל.